אבקש להירגע. תן לנו קצת להתלהב, אנחנו נורא מתרגשים. מה פתאום, בשביל מה? בשביל מה? למה זה טוב? אני חושבת שהתרגשות זה תמיד טוב. אז בוא נספר לך קצת על רדיו קיץ, רדיו לילדים. אנחנו בכל שבוע ביום שלישי סוקרים את כל מה שקורה בארץ ובעולם לילדים של נתניה. כולל זה? כן. כולל זה. כולל זה. אז רצינו לשאול אותך איך עברה הילדות. איזה מין ילדות הייתה לך, חיים יבין? הייתה לי ילדות קשה מאוד. הוריי הזניחו אותי. גדלתי על ערימת אשפה. אני לא מאמינה לך. בלי גג לראשי, בלי לחם לפי. מים אפשר היה לקנות, אבל לא הרבה יותר מזה. גדלתי בעצבות אדירה. נולדת בגרמניה? לא. מה לא? בגרמניה? בחיי. טפו! איזה מין מילה זאת. בוא תספר לנו באמת קצת, חיים. איזה מין ילדות הייתה לך? ילדות קשה. יש שיר כזה, נכון? אני גדלתי עם מויז הקטן. כן. עם אחי שימון, מויז הקטן, מחנה יהודה. לא. בסדר, ילדות נורמלית. נולדתי בגרמניה, עליתי לארץ, הועליתי לארץ. באיזה גיל? כשהייתי בן שנה. וגדלתי, תשתוק. אנחנו רק נתאר לכם. וגדלתי בקריות, על יד חיפה. כן. באיזה תלמיד? טוב. קריית בנימין, שמעת עליה? לא, אני לא שמעתי גם. הנה חידה שלי. חלק מקריית עטה, היום. קריית עטה, אנחנו מכירים. אז זה היה עצמאי. ואיזה תלמיד היית? גרוע. באמת? אז לכל התלמידים הגרועים שלנו, אנחנו מוסרים לכם. יכולים בסוף להיות מר טלוויזיה. כן. בסוף. או אפילו לפני. אני אומר לכם שהייתי תלמיד גרוע, אתם לא מאמינים? האמת ש... למה את עושה לי עיניים כאלה שאת לא מאמינה? אתה נראה לי כזה אינטליגנט. לא, את לא מאמינה. כדאי לך להאמין. היא לא מאמינה, היא לא מאמינה. גם לך היא לא מאמינה? לא, לי אף פעם היא לא מאמינה. אתה לא אומר לה מספיק, אני אוהב אותה. רותם, אני אוהב אותך. גם אני אוהבת אותך, עידן. אבל אנחנו נחזור לחיים. הכל שטויות. בסדר. הכל שטויות. מה עכשיו? מה הכי אהבת לאכול? בתור ילד, מה היה? בתור ילד, אנחנו רוצים לחזור לילדות. כן. מה הכי אהבת לאכול? לאכול? שאלה טובה. לפני רגע אמרנו שלא היה לו... תראה, האמת היא... נכון, לא היה לו מה לאכול. לא, האמת שאוכל בסיסי היה הדבר שהכי היה טעים לי, ועד היום אני חושב שזה במידה מסוימת ככה. הסלט הישראלי הרגיל, לבן. לבן זה טוב. לחם קומל. צל היקים היה לחם קומל. גבינות. שום דבר יוצא דופן. אותי מעניין. איך הגעת לטלוויזיה? זה היה במקרה או שככה... זה היה לגמרי במקרה וזה היה צורך. Mm-hmm. אני הייתי סטודנט עני, לא היה לי ממה להתפרנס. עסקתי בכל מיני עבודות מזדמנות, והחבר'ה בלבלו לי את המוח, ירדו לחיי ואמרו, יש לך קול נהדר, תיגש לכל ישראל. אמרתי, מה זה קול ישראל? אני בכלל לא יודע מה זה. בסוף יום אחד התייאשתי מהעבודה הזמנית שהייתה לי אז, חובש לילה במגן דוד, ירדתי בירידה לרחוב אלני המלכה, טוק טוק טוק, אולי אתם צריכים קריין, the rest is history. איזה כיף לך, אז זה נשמע אותי. כאילו התחלת נורא בקלות, והיום אנחנו בגללך. יודעים... זה בגללי? בגללך. בזכותך. בזכותך, אוקיי. ויש לך איזשהו... עושה לי את העיניים האלה. נו, אפשר שלא. חיים, נו, אנחנו נדבר על זה אחר כך. אבל יש לי שאלה עכשיו... מתי אחר כך? אל תדחי אותי סתם. יש לך איזשהו טיפ למאזינים הצעירים שלנו איך להיות אזרחים? איך להיות סטאר? אזרחים טובים יותר, לא חייבים להיות סטארים אצלנו. לא, עזוב אותך אזרחים, אנחנו סטודנטים לתקשורת. מעניין אותנו לדעת. איך אתה ממליץ לנו ככה להצליח, לפלס את הדרך שלנו פנימה? וגם את הדרך של הילדים. היום זה לא פשוט לדפוק בדלת בכל ישראל. את יודעת, סליחה שאני ככה מפריע לשאלה. אתה לא מפריע. אני מתנצל, אני לא יודעת כמה זה... דווקא שאלה אינטליגנטית. אז אנחנו... היא לא נראית ככה, הבחורה, אבל השאלה היא אינטליגנטית. זה רדיו טבעי, חיים, רואים אותנו, אנחנו משודרים גם בלייב באינטרנט. So what? אוקיי, אז בוא נענה על השאלה הזו, לא? לא, השאלה שלך הייתה יותר טובה. אוקיי, השאלה שלי הייתה טובה. אוקיי, לא, אבל השאלה היא באמת... איך אנחנו יכולים
להצליח בחיים, לא בהכרח בתקשורת. אנחנו רואים ילדים, היום הם גם לומדים תקשורת בבתי הספר, ציור. אנחנו רואים שמערכת החינוך באמת הולכת לכיוון הזה, לפתח אצל כל ילד את, את הפוטנציאל שבו. אתה רצינו לדעת איך, איך לדעתך, איך אתה רואה את, את התמונה, כלומר, איך... אוקיי, זה משתלב קצת עם השאלה ש... מה שמה איך שכחת? רותם. שרותם שאלה אותי קודם. דווקא אני אעבור פה לפאזה יותר רצינית. שואלים אותי הרבה את השאלה הזאת, ואני אומר, הדבר האחרון שאתם צריכים ללמוד זה תקשורת. תקשורת זה טכניקה. אתה יושב מול מיקרופון, אתה מדבר, או שיש לך את זה או שאין לך את זה. מה שאתה לא לומד, זה מה שנקרא השכלה, בטעות, השכלה כללית. ותלמידים, אנחנו מגדלים פה שדרים שהם בורים ועמי הארצות. אני לא מתכוון אליכם. הם לא למדו, לא קראו, לא קוראים בכלל שום דבר. האליל שלהם זה המסך. ואם אפשר לשחק בקנדי, איך זה נקרא? קנדי לשבור את הסוכריות, אז הם משחקים בטמטום הזה כל היום וכל הלילה. ואם אתה שואל אותי, אני חושב שהם צריכים ללכת וללמוד מדעי החברה, ובעיקר בעיניי מדעי הרוח. ספרות, פילוסופיה, היסטוריה, השכלה רחבה היא התנאי היסודי בלשון עברית. מה שאנחנו שומעים היום בשידורים, חבר'ה, היה צריך לגרש את רוב השדרים מן העיר, מתחת לכל ביקורת. ואני חושב שזה, אלה הדברים החשובים. השכלה, הייתי אומר, סביבתית, שהיא בעצם המרכזית, ולא תקשורת. אני חושב שהמכללה שלנו השכילה לעשות, ואנחנו באמת רואים שאנחנו יותר ויותר לומדים פילוסופיה, נכון, ספרות. נכון. ולשון. ולשון. אנחנו גם לומדים לשון. גם לומדים לשון. וגם, צריך ללמוד את זה בצורה יסודית. תגיד, איך אומרים, 800 או 800? 800. היא ידעת, אתה לא ידעת. אני ידעתי. אתה התחלת לחשוב פתאום. תקשיב, שאתה עומד מול מר טלוויזיה, זה קצת מלחיץ כל השאלות, אלו, אני חייב... אני סטודנט צעיר. בסופו של דבר אני מתיקה ממנו במבחנים. נכון. אתם כל כך קרובים? תתקרב אליה עוד, שהיא לא תחשוב שאתה ברוגז איתה. לעולם ועד. חס וחלילה. חיים, איך אתה מסכם את השהות שלך פה בכנס? בית משוגעים, לא קטן. תשמע, 1400... אנשי תקשורת, יש כאלה פה שכותבים את השם שלהם בשגיאות, אבל הם נקראים כולם אנשי תקשורת, כולם הזדמנו יחד, כל אחד יש לו מאוויים אחרים, כוונות אחרות, אמביציות אחרות, אבל די מעניין, ופה ושם מועלים גם דברים שיש להם חשיבות. זהו. אז אנחנו רוצים להודות לך, תודה רבה. על לא דבר. היה תענוג. ואני רוצה לברך אתכם בבירת... בברכה אחת, שאולי תשמע לכם זרה, בבניין הארץ, איך זה נמשך? תיכונן ותיבנה. תודה רבה לך, חיים יבין. אל תחמיצו. כאן כל נתניה. ביי. תודה רבה לך, ביי ביי.